ערב טוב לכולם. הנושא שאנחנו נעסוק בו היום הוא למעשה, כמו שנתבקשתי, לדבר על כוחות מיסטיים באדם. מה זאת אומרת כוחות מיסטיים באדם? למעשה לכל אחד מאיתנו יש שאיפות, יש רצונות, יש מאוויים. ולפעמים זה נראה לנו גדול מדי, או בלתי אפשרי, בלתי מושג. היום אנחנו ננסה לראות דבר שהוא למעשה נמצא בכל אחד ואחד מאיתנו, אבל אצל רובנו זה בכוח ולא בפועל. ננסה לראות איך אפשר להוציא את זה לפועל. אבל זו התופעה למעשה המיסטית שקוראים לה החוש השישי, טלקינזיס, מדיום. זאת אומרת שפתאום אתה שומע על אנשים, כמו שכתבה שהביאו לי לאחרונה, על מדיומית שזיהתה נעדר, שחמש שנים לא היה בביתו, לא מצאו את תקוותיו, ופתאום מזהים אותו, וכך היא מובילת המשטרה לאיזשהו אגם כזה או אחר ששם הבחור הזה טבע. איפה היא יודעת כאלה דברים? יש כאלה דברים? ודאי שיש גם תהליכים של קוסמים כאלה ואחרים. אבל עצם זה שאפשר לעשות את זה גם בקסם, זה לא שולל את האפשרות שאפשר אכן להתחקות אחר תופעה אמיתית כזאת, תופעה של מדיום, שאדם מתקשר עם ישויות. היום בדור שלנו זה מאוד מאוד פרוץ, וכל אחד או אחת יכולים לחשוב, לדמיין, להזות, שאכן אני מתקשר עם מישהו. בעצם זה שאני מדבר איתכם עכשיו, יש פה איזה נשמה שלוחשת לי באוזן. מה? כן, אני כבר אומר את זה. שבעצם מנחה אותי כיצד לדבר איתכם, מה לומר, מה לא לומר, ואתם פשוט לא רואים אותה, כמובן אם אתם תגיעו לרמה הרוחנית המתאימה, אתם תראו אותה. כי יש לי הרבה פעמים אחרי הרצאות, ניגשים לאנשים ואומרים לי, אתה יודע שמתך, הם הולכים אחריך לכל מקום. אתה לא רואה את המרב? אתה בוודאי מרגיש אותו, נכון? תשובה, אולי כן, אולי לא. אני לא שולל, ודאי שישנה אפשרות כזאת, אבל אנחנו נרצה היום לבדוק את זה בשטח. האם ישנם אנשים שאני יכול לבדוק את זה מדעית עד כמה שאפשר? לבחון אותם. אתה טוען שיש כוחות פיזיים, כוחות מטאפיזיים? אני רוצה לראות. שמעתי שפעם הייתה תוכנית כזאת בטלוויזיה, שנקראת הכוח. הייתה תחרות כזאת בין האנשים. לא ראיתי אותה, אבל זה הרעיון. אני רוצה לבדוק את זה. אני רוצה להמחיש שאכן את הדבר הזה קיים. כי אם אצל האנשים האלה זה קיים בפועל, זה חייב להיות קיים בי בכוח. למה? כי הם בדרך כלל לא רכשו את זה. זו תופעה שאנחנו נראה שהיא עוברת כחוט השני אצל כולם. כל מי שיש לו תופעה מדיומית, הוא לא עבד על עצמו. הוא לא עכשיו עשה תרגילי מדיטציה של שעות, או התבודדויות מיוחדות. הוא פשוט מאוד קרה לו חוויה טראומטית. למשל, תאונה. למשל, פגיעה כזו או אחרת בראש, התקף אפילפטי. מכה של כדור בייסבול, אנחנו נראה. ילד קטן בן 10. מקבל מכה חזקה מכדור בייסבול, ומאותו רגע סדק נפרץ לו, נקרא לזה בפן הפנימי שלו, ופתאום הוא זוכר דברים בצורה באמת יוצא דופן. ולכן, אם אצלהם זה פרץ, זאת אומרת שזה היה לפני כן אצל כל אחד מאיתנו, כמו שאצלהם זה היה, אבל הם לא הכירו את זה, בוא נחשוף את זה אצלהם, ואז נראה אולי אני גם יכול להגיע את זה אליי. אבל קודם כל נבדוק את התופעה אם היא קיימת, נפגוש קודם כל את המדיומים. בארצות הברית יש מדיומים כאלה שנקראים psychic spies, זאת אומרת מרגלים רוחניים, אפשר לקרוא לזה כך. זאת אומרת ה-FBI, ה-CIA משתמשים באנשים האלה כדי לרגל אחרי עיראק, איראן, ערב הסעודית, והם יכולים לתאר לי מה עכשיו עושה אחמדינג'אד בביתו באיראן. איך? נבדוק אותם. למשל, אנחנו ניתן להם תמונה של בן אדם ונבקש מהם שיציירו מה האדם הזה עושה עכשיו, מה הוא רואה, מה הוא שומע. ואני רואה שאנשים האלה מתחילים לקלוט מסרים. לא ב-100% נכון, זה ודאי שלא שייך, אבל זה ייתן לנו מספיק רמה כזו או אחרת של ספק שאולי התופעה הזאת אכן קיימת. ואז אנחנו נתקדם ונראה שישנם שתי תופעות עיקריות. ישנם שני יצורים, שני כוחות, גוף, ונקרא לזה נשמה. שהאחד עולה, השני יורד. שהאחד יורד, השני עולה. או, אם הגוף שלי מזוכח, או להבדיל, שבור, אז הנשמה שלי פורחת. ואז אני יכול לראות דברים, לחוות דברים, לטעום דברים שאדם הרגיל לא יכול לראות. בואו נתחיל ונראה. את הדוגמה הראשונה של, ניקח דוגמה אחת של psychic spy כזה מארצות הברית.
שתוכנית שהדיסקאברי עשתה עליו, אנחנו נראה את היכולות שלו, ואז אנחנו נלך ונשקע פנימה יותר ויותר, ונראה ככל שאדם גופו יותר מוגבל, קרי למשל אוטיזם, כך הנשמה שלו יותר מגלה דברים מדהימים, שלכאורה כל אחד מאיתנו יכל לדעת, אבל הנשמה שלו כלואה בתוך הגוף, איננו יכול לדבר. ביהדות, כיוון שכולנו מכירים את התופעה הזאת, שיש לנו מושג של כוח רוחני באדם, נשמה נקרא לזה באופן כללי, שהיא למעשה איננה מוגבלת. היא מוגבלת כרגע בתוך הגוף, לראות דרך העיניים הללו, דרך החררים האלה של האוזניים, להריח דרך האף, אבל היא למעשה לא מוגבלת. ולכן הגמרא אומרת, בזמן שהתינוק ברחם אמו, מלאך בא ומלמד אותו את כל התורה כולה. ללמוד את כל התורה כולה, אפילו בתשעה חודשים, זה בלתי אפשרי למוח של אדם רגיל. אדם צריך 90 שנה, ואז אולי הוא יתחיל להתקרב קצת לגרד את תחילת התורה. את כל התורה כולה, זה צריך תפיסה אחרת לגמרי. איך הוא תופס בזמן שהוא ברחם אמו? לא דרך החושים שאנחנו מכירים, לא דרך התעלות שאנחנו מחוברים אליהם, אלא באופן אחר לגמרי. לכן, כאשר הגוף פחות תופס מקום, ברגע שהגוף ישן לדוגמה, זה תופעת החלום. אדם יכול להשיג השגות רוחניות מאוד גבוהות ברגע שהגוף שלו יוצא מכלל שליטה. למשל, התופעה של כזה כמו ריקוד אקסטטי כזה, כמו טרנס שהאדם נכנס. הנביאים, כאשר היו מקבלים נבואות, מלבד משה רבנו, שהוא היחיד שהיה עומד זקוף, נקרא לזה כך, ומדבר עם האלוקים פה אל פה, הנביאים האחרים היו נופלים לאיזשהו מצב כמו התקף אפילפטי כזה, ונכנסים לאקסטזה, הגוף היה יוצא מכלל שליטה, ואז הם היו חווים את החוויות של הנבואות. לכן, הפסוק אומר, בחלום מדבר בו. כאשר האלוקים מדבר אל האדם בחלום, פה הגוף ישן, והנשמה יכולה יותר לקלוט. זו הסיבה גם שביהדות דיברנו על הנושא הזה של חלומות, ודיברנו שלמעשה יש שלוש דרגות של ניקוד בלשון הקודש. מה הכוונה? יש ניקוד שהוא הנמוך ביותר, מתחת לאותיות, קמץ, פתח וכן הלאה. יש ניקוד כבר גבוה יותר, באמצע האות, כמו שורוק. יש לנו את הניקוד הגבוה ביותר, הרוחני ביותר. איך הוא נקרא? חולם. שהוא מעל האות, והוא מלשון חלום. זאת אומרת שזו כבר השגה גבוהה יותר, פנימית יותר, שלמעשה מחבר אותנו כמו כתר לעולמות הרוחניים שמעל מאיתנו. ולכן, הנשמה היא דומיננטית מאוד, אבל הגוף כרגע סוגר עליה. אם נוכל לשחרר את הנשמה מצד אחד, או לזכך את הגוף מצד שני, אני אוכל להתחיל לחוות חוויות אדירות, ואולי אפילו להגיע לביצועים פיזיים שאדם רגיל איננו סוגל להגיע אליהם. תופעה כמו האוטיזם למשל. אמרנו שהכלל הוא שהגוף יורד, הנשמה עולה. אז בואו נראה עכשיו תופעה שהגוף עוד יותר יורד. כאשר הילד הוא מוגבל. הייתה לי הרצאה בחיפה. פגשתי בחור ממש חמוד, קוראים לו רוני. והבחור הזה הוא בחור שהוא גאון, אבל בסדר גודל של תופעה אל-טבעית. למשל הוא עשה ככה באמצע השיעור. הוא אמר, טוב, מי מהקהל רוצה לבחון אותי שיגיד איזה מספר שהוא רוצה, מ-0 עד 1,000, אני אגיד לו את השורש שלו. מה? מה זה שורש? תזכרו. אבל באופן כללי, זה הכוונה, טוב, אחד אמר לו, 819. התחיל להגיד, 18, נקודה. התחיל להגיד, שורש, זה פחד. מאיפה הוא יודע מה זה? זה מכונה בלתי תאמן. אחרי זה לקח ספר טלפונים, איזה אזור חיוג אתם רוצים? אמרו לו, אזור המרכז. זה חיפה, זה לא חוכמה, אולי אזור צפון, הוא יודע. אזור המרכז, מוציא אזור המרכז, אחרי זה ספר טלפונים, נותן לאחד בקהל, אומר, טוב, תגיד לי, דף. אני מתחיל להגיד לך את השמות של המספרים של הטלפון מלמעלה למטה. אתה יודע מה זה? מי יכול לזכור כאלה דברים? אחרי זה דבר אחרון הוא אמר, כמובן שיש לו הרבה דברים כאלה, אבל זה אחד הרעיונות, שהוא לקח תאריך לועזי של האדם, וגילו את התאריך העברי שלו. במקביל. זה מוח שהוא הרבה יותר אפילו מהיר ממחשב. למעשה אני רוצה לחבר לזה סיפור, שקודם תאר לעצמי שכולכם מכירים אותו. אני שמעתי את זה לא מזמן מיכי יוספי, וזה מאוד מאוד חיזק אותי, ונקודה אחת שאני רוצה להעביר אליכם, נקודה שאולי מי שמתבונן בה יכולה לשנות לו את החיים, כי זו נקודה שנמצאת אצל כל אחד ואחד מאיתנו. כמו שהנשמה, את הפן העמוק ביותר, האמיתי ביותר, הזך ביותר שיש אצל כל אחד מאיתנו, לצערנו הרב אנחנו חיים בעולם חיצוני, עולם גשמי, עולם של סטיגמות, עולם של דעות קדומות, ואני מנסה לרצות את כל העולם. שיואהבו אותי, שאני אהיה מקובל בחברה, שאני אהיה מוערך.
ולפעמים נפספס את הנקודה הכי חשובה. מי זה אני? מה אני רוצה? מה אני באמת אוהב? מה אני באמת צריך? לצורך זה, ישנו סיפור שאולי חלק מכיר אותו משי עגנון, שנקרא סיפור פשוט, ולהבדיל אלפי הבדלות, יש את המקור שזה, למעשה זה בסיפורי רבי נחמן מברסלב, זה בן המלך שהפך להיות תרנגול הודו. זה סיפור שאותי מאוד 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 ריגש. למה? כי אני חושב שכל אחד מאיתנו יכול להזדהות עם חלק מסוים מהסיפור. מה הכוונה? הסיפור שמספר על מלך, שהיה לו הכל, מלך של ממלכה, עשיר גדול, שולט על כל האזור, והיה לו בן יחיד. בן שבאמת המלך אהב אותו. וכבן יחיד, בתור אבא שאתה מלך, אתה רוצה לתת לבן שלך הכל, כולל הכל, רק משהו מעלה על דעתו הוא יקבל. והילד גדל, עד שיום אחד הבן קצת השתגע, והחליט שהוא תרנגול הודו. הוא פשט את בגדיו, נכנס מתחת לשולחן, הסתער על כל פירור שנפל, וגילם את התפקיד בצורה מאוד מאוד טובה של תרנגול הודו. אבא הזדעזע. ניסה לחפש כל מיני רופאים כאלה ואחרים, קונבנציונליים, אלטרנטיביים, שאולי יושיעו את בנו. אבל אף אחד לא מצליח. הבן לא מוכן לקבל שום טיפול, הוא נשאר בשלו, אני תרנגול הודו. עד שיום אחד הגיע חכם אחד. אמר לאבא, אולי אני יכול לנסות. שאל לאבא, איזה תואר יש לך באוניברסיטה? אמר לו, אין לי תואר. אבל יש לי נשמה, יש לי רגש. תן לי להתייחס לבן שלך, ומה אכפת לך? אם אני אצליח, נרוויח כולנו. לא אצליח, אז אני עוד אחד לרשימה של כל הרופאים שלא הצליחו. האבא עבד עצות, אמר בבקשה. ואז אותו חכם פושט אפו את בגדיו, יורד מתחת לשולחן יחד עם בן המלך ומתיישב. בן המלך רואה מישהו מצטרף לישיבה שלה. שואל אותו בן המלך, מי אתה? עונה לו החכם, ומי אתה? אומר לו בן המלך, אני תרנגול הודו. אומר לו חכם, גם אני. אבל לא סתם תרנגול הודו. אני תרנגול הודו, מה שנקרא, בסטייל. נראיתי עולם, אני תרנגול הודו זקן. תרנגול הודו שמה שנקרא עליו נאמר, אין חכם כבעל ניסיון. ובאתי לשבת איתך. טוב, בשלב מסוים, הסיפור ממשיך שהתרנגול הודו חכם מבקש שיביאו לו חולצה, ולובש אותה. אז בן המלך מסתכל עליו, די, נחלכת, אחי חולצה? לא ידעתי לך, אתה תרנגול הודו גאה. אומר לו החכם, סליחה. ותפיכי אתה חושב שאי אפשר להיות תרנגול הודו גאה גם עם חולצה? אפשר, אני הסתובבתי הרבה בעולם, ואני אומר לך, יש הרבה תרנגול הודו עם חולצה. בן המלך רק כך, יודע מה, תביא גם לי, לבש חולצה. אחרי זה בשלב מסוים, גם מכנסיים כבר הוא לבש, וכבר נעליים וגרביים, ואפילו הם התיישבו על השולחן ואכלו עם סכין ומזלג, וכל הדרך אומר לו החכם, וכי אתה חושב שאי אפשר להיות תרנגול הודו גאה ולאכול סביב השולחן עם סכין ומזלג? עד שבן המלך חזר לסורו, ושם כתוב שהמשל מובן למבינים. אז למי הוא לא מובן? למי שלא הבין. ומה הכוונה מובן למבינים? על פי הקבלה יש שתי ספירות שמיוחסות לידיעה. יש חוכמה ויש בינה. חוכמה זה הכוח של החידוש, של הדברים החדשים. ואדם מאוד אוהב חדשות. הוא חי על העיתונים, על האינטרנט, על המבזקים, כל חצי שעה, כל שעה, הוא רוצה משהו חדש. זה מחיה אותו. לכן הפסוק אומר, והחוכמה תחיה את בעליה. דבר חדש מחיה אותי, נותן לי כביכול סיבה לחיות, אקשן קצת בחיים. בינה, זה לא דבר חיצוני שנכנס אליי, אלא זה אותו דבר שיש לי, רק אני מעמיק פנימה יותר ויותר, להבין דבר מתוך דבר. זו בינה. זה המשל מובן למבינים, לקחת את אותו סיפור ולהעמיק בו. וזה מה שאני רוצה שנעשה בדקות הקרובות, לקבל כלי אדיר להבין בעצם מה זו הנשמה שלנו, מה היא באמת צריכה. נחזור לסיפור ונבין אותו קצת בהיבט אחר. אז הסיפור אמר שבן המלך השתגע. כתוב בספרים, שורש השיגעון הוא הבדידות, ושורש הבדידות הוא חוסר האמון. מה הכוונה? חוסר האמון. אדם השתגע, ויש פסיכיאטרים כאלה ואחרים, פסיכולוגים כאלה ואחרים, שיתנו לו דיאגנוזה כזו או אחרת, מדיקלית. אבל היהדות באה ומגלה שבעצם הנקודה הפנימית, השורש של השיגעון, שאדם משתגע, למה? כי הוא מרגיש לבד, בודד.
מה הסיבה שהוא מרגיש בודד? אין לו אמון. הוא איבד את האמון. אני לא מאמין באנשים. הם איתי, אבל לא בגלל שאכפת להם ממני. הם רוצים את בגלל הכסף שלי, בגלל היופי שלי, בגלל החוכמה שלי. לא אכפת להם באמת ממני. הרגשה של בדידות נוראית. ואדם הוא יצור חברתי. מאוד אכפת לו מה אומרים עליו. נשים אולי יותר מגברים. זו הסיבה שיש יותר נשים אנורקסיות מגברים אנורקסים. למה? אנורקסיה זו מחלה, אפשר לקרוא לזה כך, של בדרך כלל עודף הרזיה. אכילה במצב מסוים, אבל הקאות, כשר, אני שמנה, כל הזמן חושבת שאני שמנה. גם שהיא רזה מקל, אמרו לתמי, לא רואים אותך עוד רגע. את בפרופיל, לא חושבים שאת בכלל נמצאת. לא, אני שמנה, אני שמנה, אני שמנה. למה? כי אדם רוצה למצוא חן בעיני החברה. ואז לפעמים הוא מאבד את העצמיות שלו, את הנקודה שלך, מי אתה? לפעמים אתה, זה טוב. כמה שמנה, זה טוב בשבילה. מי אמר שלהיות שמן זה רע? אתה תשים לב שרוב השמנים מאוד מאושרים. הרזים כאלה נפלפונים בדיכאונות כל הזמן. שמן, שמה אני אוכל טוב לי, עזוב אותך, אני מחייך, אז בא לי שוקולד, אני אוכל שוקולד, עושה חשבונות קלוריות, פתקי. בדרך כלל דיכאונים, אלה המצומקים. שמן לשמח, מה רע? מה, כמה זמן חיים פה בעולם הזה? תן לפחות ליהנות, מה אתה עכשיו? צפה לי גם את הקלוריות? בעיה של מי זה יהיה? שלי יש לי סחבות, אחרי 120, לא שלי. מה אכפת לי? אבל, דרך אגב, סתם תבינו שהמושג של יופי, בפרט של נשים, זה אופנה. פעם חשבו שאישה שמנה היא הרבה יותר מושכת והרבה יותר יפה מאישה רזה. מה זה רזה? כאילו זה מקלונים כאילו? מקלונים זה מתאים לארטיק, לא מתאים לדבר שאתה אוהב. דבר שאתה אוהב כמה שיותר יותר טוב, אתה אוהב עוגה? מה עדיף, עוגה רזה או עוגה שמנה? כמה שיותר מהעוגה יותר טעים? זה פשוט, ככה שכן שיאמר. ולכן בדורות קודמים באמת נשים רצו הרבה יותר להיות שמנות ואיפה מבליטות את זה. היה כל מיני כאילו מכוחים כאלו, כל מיני כאילו דברים שישראל אפילו הגמרא אומרת, בצוואר כדי שהצוואר יהיה כפול, כאילו אבות בשר, זה... יש בשר מה שנקרא. טוב, כל אחד עם הדעות שלו, אבל הצורה החיצונית זה אופנה. ואז בן המלך משתגע והוא מחליט שהוא תנגול הודו. ואז מה הוא השיג שהוא תנגול הודו? מה הוא הרוויח בזה? מה הוא רוצה הרי? הוא רוצה שאבא שלו יתייחס אליו. אבא שלו יאהב אותו. אבא שלו יהיה איתו. נו. עכשיו שהוא נהיה תרנגול הודו, הוא ירוויח את אבא שלו? אז הוא יקבל תשומי. הנה מגיעים רופאים, ומגיעים פסיכולוגים, והם מתייחסים, והם מדברים עליו. אבל אכפת למישהו באמת ממנו? או שלא נעים לראות כזה ילד, תמיד, זה בושה למלך, תראה, יש לי בן קצת טוב לקופסה, זה לא נעים, שמע, אני המלך, בכל זאת, הבן שלי מבייש אותי, אני לא אכפת לי באמת מהילד, אכפת לי מה יגידו עליי, אכפת לי מה יגידו למשפחה שלי, אכפת לי איך אני נראה בפני הציבור, אבל מה עם הילד? הילד רוצה את אבא שלו, הילד רוצה שאבא שלו יחבק אותו, ינשק אותו, יהיה איתו, משהו בפנים כואב לו. מה הוא מרוויח בזה שהוא תנגול הודו? נקודה אחת בסיסית, שקשורה אלינו מאוד. הנקודה הזאת היא שהאדם, אני אגיד את זה בלשון עדינה, כי הדברים האלה הצניעות יפה להם, אבל הקשר בין בעל חיים לחברו, כלב וכלבה, פר ופרה, זה נקרא על פי הקבלה קשר של פנים באחור. הקשר של שני בני אדם זה נקרא קשר של פנים, פנים בפנים, או יותר לעומק, פנים בפנים. הקשר אצל בני אדם זה לא רק קשר פיזי, אינסטינקטיבי, חייתי, בהמתי. זה קשר רוחני, זה קשר של נשמות. זה קשר שאתה יכול לראות באחת ההרצאות, באחת הערים בארץ, אני לא אגיד איפה שלא תדעו, אבל ניגש אליי בחור, ואמר לי, תשמע, החבר שלי חייב לדבר איתך, כבוד הרב, אחרי ההרצאה הוא מאוד לחוץ לדבר איתך. אמרתי, אין בעיה, אמרתי, מה הבעיה של החבר שלך? הוא אומר, רוצה להתאבד. אמרתי, או, בעיה מסוכנת, בוא נלך לדבר איתו. אני מגיע אחרי ההרצאה, מגיע בחור חמוד. עם גולף כזו פתוחה, חדשה, נהיה לי שנת 2009, עוד לא יודע, משהו מדהים. ישבתי שם בקורסה, הרגשתי בערך כמו הקורסה הזאת, כאילו אני יושב על איזה קורסה בסלון. איזה רכב, אני לא יודע מאיפה הוא הביא אותו, אבל הבחור יושב עם קוצים כאלה חמוד, חמוד, צעיר. אמר לי, הרב, אני רוצה להתאבד. אמרתי, חס ושלום, למה, מה קרה מותק? אמר לי, הרב, חברה שלי עזבה אותי, הוא התחיל לבכות, זה חמוד. חיבקתי אותו, באמת הוא בחור חמוד. אבל אני יוצא כרגע מהקטע, ואני רוצה לשאול עצמי, תגיד לי, מה הוא נפגע? מה קרה? בסדר, חזרה, חברה שלו עזבה אותו. אז מה? אז מה? אמרו לי שהייתי קטן, בחורה, זה כמו אוטובוס. הלכה אחת, תבוא על אחרת. מה אתה לוקח קשה? כבוד הרב, אתה לא רגיש מספיק. תשובה, נכון, חס ושלום. אני עושה את זה בצורה היתולית, כדי שאנחנו לא נרדם. אבל
לדעת שהבעיה היא מאוד קשה. כי קשר של גבר ואישה, של בני אדם, זה קשר של נשמות. זה לא רק קשר של גוף. קשר של גוף יש גם בבעלי חיים. אבל כלב לא לוקח הלב שרואה כאילו את הכלבה, כאילו חברה שלו, הולכת עם מישהו אחר. כאילו, לכלך, אתם הכלב של השכן, די, פעם באה, אין לך מה לדבר איתי. בסדר, הלכתי פה ומשם, הוא לא עושה הרבה חשבון. העיקר שהוא יקבל מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, וזהו. אצל בני אדם זה לא כך. זה קשר רגשי, קשר פנימי. וכיוון שזה קשר פנימי, ברגע שבן המלך הפך להיות תרנגול, הוא חסך מעצמו דבר אחד. אני לא רוצה להיפגע יותר. איך אני לא ייפגע? שאני יוצא חציצה. זהו, העולם מצד אחד, אני מצד שני. תרנגולות הוא לא נפגע. הוא מסתובב עם התרנגולות, באחו שלו, בלול שלו, ולא מעניין אותו אף אחד. הוא לא נפגע, כי הוא גם לא נקשר. הרבה אנשים, בחורה שהייתה באחת הרצאות אמרה לי, כבוד הרב, אני כבר לא רוצה להתחתן. למה לא? מה עזוב אותך, כל הגברים אותו דבר. אמרו לי, הבחורה הזאת נפגעה בעבר, על הבשר שלה למדה, אני לא רוצה להיפגע עוד פעם. אז אני יוצרת חציצה, אני לא קושרת קשרים יותר. אני מפחדת. כמובן זה לא נכון. אני לא מסכים שכל הגברים אותו דבר. יש להם מכנה משותף שהם גברים, אבל אולי כל אחד הוא בעצם מהתוכן הפנימי שלו שונה לגמרי. אם נפלתי פעם אחת, אולי מניסיון, אני לא אפול פעם שנייה. אבל לדעת, זו מציאות שאדם מפחד להיפגע, לכן עדיף לעשות סוויץ' בראש לפעמים שהוא לא נכון. אבל אני מעין משתגע כזה, אני אפילו אותה לגול הודו. אז למעשה, אני לא נפגע. ואז מגיע החכם, יקירה איזו נקודה מאוד מאוד חשובה. בניגוד לכל הרופאים שקדמו לו, הוא כן מצליח לגעת בנפש של הילד. איך? כי אני מתאר לעצמי שכל רופא שבא, ניסה עם החוכמה שלו להשפיע על הילד. תהיה כך ותהיה אחרת ותנסה את זה ותנסה את זה, עצות מעצות שונות. ובא החכם ומתיישב ליד הילד, ומה הוא עושה? הוא מייעץ לו משהו? הוא מדבר איתו בכלל? לא. הוא עושה דבר אחד יקרה, וזו הנקודה הכי חשובה. מה הוא עושה? שותק. מתיישב לידו ושותק. כי יש מצבים יקרה, שזו נקודה מאוד חשובה, שלפעמים הלב שלנו אטום. אני לא מסוגל לא לדבר ולא לשמוע עצות. אני רוצה דבר אחד, שמישהו יהיה איתי. שמישהו יהיה לצידי. שאני לא ארגיש לבד. לכן זה דבר שניתן לעשות לנו נותן עצה לכם, לאנשים בבית, בפרט למי שכבר נשוי. כי יש בעיה עיקרית בין גברים לנשים. זה הבדל מהותי. מה הכוונה? נשים, בוא נתחיל עם הגברים, יותר בעייתיים. גבר למשל, שהיה לו יום קשה בעבודה, בלימודים, מה הוא רוצה? לזכור את כל היום שעבר עליו? או לשכוח מהכל? לשכוח מהכל. מה שהיה, היה, עזוב אותי, נגמר. אישה שעבר עליה יום גדוש, יום רציני. מה היא רוצה? לזכור כל מה שהיה היום ולהזכיר? או לשכוח. היא רוצה להזכיר, לזכור, לשתף, היא חייבת את זה. עכשיו לכאורה, אלו שני קצוות של המטבע, שני קצוות של החבר. הגבר בא הביתה, לא רוצה לשמוע כלום, די, לא רוצה לשמוע. האישה רק מחכה שבעלה יגיע, הנה הכותל המערבי מגיע, אני שופכת עליו עכשיו הכל. עכשיו הגברים, יש להם טקטיקה כזאת, הם לא אשמים, זה בא בצורה אינסטינקטיבית, כי הם כביכול הגברים בבית. אז הרעיון הוא שהוא צריך להוכיח שהוא גבר. אז האישה באה אליו בטענות, אתה יודע, וזה לא יסתדר לי. הוא ישר נותן לה עצות. מה שהיא אומרת, הופ, נותן לה עצה. יש בעיה, צדרי. את עייפה, תנוחי. הילד הזה ברח לו, צדרי לו. הוא חולה, קחי אותו לרופא. כל דבר שהיא אומרת, הוא ישר נותן לה תשובה. למה? הוא בתת מודע יודע שאם הוא לא ייתן תשובות מהירות, בסופו של דבר יהיה חבילה שלמה ותגיד לו, אתה יודע בגלל מי הכל? בגללך. אתה לא בבית. אתה לא אכפת לך מהבית, לא אכפת לך ממני. רק הקריירה שלך, העבודה שלך. אתה תראה מה זה ממך תשאיר אותי בבית. הוא יודע שזה הולך ליפול עליו, הוא מנסה להוריד כמה שיותר את הבעיות, שעד יישאר כסף קטן, הוא יכול לטפל בזה. ולכן, המהות שכל גבר צריך ללמוד, וזה אולי כל אחד מאיתנו צריך להבין, כי זה היסוד שלנו, של השיחה שלנו. מה האישה באמת רוצה? וכי צריכה את העצות של הבעל? לא. תאמין לי, יודעת עצות פי אלף ממנו, אם לא יותר טוב. אז מה היא רוצה ממנו? היא רוצה לה, שהוא ייתן לה את ההרגשה, אני איתך. את לא לבד. אני מבין אותך. אני שותף איתך. היא רוצה שהוא יישב, יענהן בראש בצורה מונוטונית, בצורה כזאת, ישמע קול כזה, נכון, אני מבין אותך. הוא לא צריך הרבה לדבר. אתה מצליח לחשוב משהו אחר, אבל אתה בצורה הזאת מנהן בראש, מרגיש רגשות של סימפתיה. הדדיות, אני איתך, אני בשבילך. אני אפילו אשתוק ונשב ידה.
עצם זה שאני לפעמים אדם שכואב לו. שאני אדם צור אדם שקורא לו באמת אסון. הוא לא רוצה שתדבר איתו עכשיו. הוא לא רוצה שתנחם אותו. מה הוא רוצה ממך? תחבק אותי. תחבק אותי עכשיו, זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה שום דבר. אני רוצה להרגיש אותך קרוב אליי. כי זה ייתן לי כוח אדיר. איפה? בנקודה מאוד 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 פנימית אצל כל אחד מאיתנו. שזה למעשה הכוח של הנשמה שלי. הנשמה שלי רוצה לפרוח, רק היא כבולה בגוף. וברגע שהיא כבולה בגוף, אז היא מרגישה לא טוב, היא מרגישה מסורבלת, היא מרגישה ככל כבדה, לא טוב לה. ולכן, האדם צריך לדעת, אני מורכב משני חלקים, גוף ונשמה. אני באמת זה הנשמה המשוחררת, הזורמת, הרוצה להגיע רחוק והיא מסוגלת. הגוף סוגר אותי. אבל אם אני אדע לזכך את הגוף, אם אדע להתייחס אליו בהתאם, לא לעשות ממנו אישו. גוף זה כלי, זה מכונית, אבל לא יותר מזה. תשקיע במה שאתה, מה שאתה באמת רוצה, מה שאתה באמת אוהב. אל תנסה למצוא חן בעיני אחרים. תנסה למצוא חן בעיני עצמך, ויותר נכון, בעיני הקדוש ברוך הוא. כי יש שלוש מילים שאנחנו ננתח אותם. אם, אמון ואמונה. אני צריך את שלושת הדברים האלו להבין למעשה איך אני יכול להוציא את הכוחות שלי מהכוח אל הפועל. אבל המצב הקריטי ביותר, הקשה ביותר, זה שהגוף שבור לגמרי. הנושא של אוטיסטים ברמה של תסמונת דאון, ברמה של פיגור שכלי של כמעט 100%, שהילדים האלה הם מוגבלים לגמרי. אני לא רוצה לדמיין איזה ניסיון קשה זה למשפחה שמקבלת כזה ילד, כאתגר לגדל אותו. אבל אם אני אבין שהקדוש ברוך הוא נותן לי אתגרים בחיים, כיוון שאני יכול לעמוד בהם, כדי להוציא, שימו לב טוב, את הכוחות שלי מהכוח אל הפועל, אם אני לא אקבל אתגרים, אני אשאר איך שאני. אף פעם לא הוצאתי את הכוחות שהיו גלומים בי. חייל קרבי, שהוא מגיע לביצועים מאוד מאוד גבוהים, זה פשוט מאוד כיוון שהוא התאמן הרבה. מלשון אמונה, הוא התאמן והוציא את הכוחות האדירים שלו מהכוח אל הפועל. אדם שהוא אצן מרתון, לא משנה מה, כל ספורט כזה או אחר, כל אתגר כזה או אחר, למה הוא מצליח ואני לא? הוא פשוט אימן את עצמו. הוא הוציא את הכוחות שלו מהכוח אל הפועל. ולכן, האלוקים שולח לכל אחד מאיתנו אתגרים כאלה. לבנות אותי, לשכלל את עצמי, להוציא מהכוח אל הפועל את היכולות שלי. ולכן, אנחנו נראה דוגמה אחת של אמא, שיהיו לה שני בנים. ואחרי שני בנים, באולטרסאונד אמרו לה, יש לך בת. וכמובן, כל אישה, בפרט אישה אני חושב, אחרי שני בנים, כמה היא שמחה שיהיה לה בת, איזה יופי. תוכל לעשות לה גילים בגיל חודש, אני לא יודע כמה, זה ממש מזעזע. יש אנשים שאוהבות את זה, מה זה יפה, אני לא יודע. מה, יותר יפה כאילו? כאילו, וואו, איזה מדהימה היא עכשיו. הגילים, אני מסכנה, אני לא יודעת איך קוראים לה בכלל, אני לא יודעת כאילו, שמה הגילים כאילו, כזה מצחיק, אבל זה חמוד, נשים אוהבות את זה כאילו. אני קנה מלמלות כאילו, יואו, אני אפנק אותם סרטים, כאילו, ורוד, זה כיף, כאילו, האמא חיה על זה. זה כיף, זה מחיה אותה. זה יצר נשי שאני מאוד מקנא בו. אבל, אחרי שני בנים, כל אחד ירצה בת. ולכן היא מתבשרת, את סוחבת ברחמך, ברחמך בת. היא שמחה, תמושר. היא לא עשתה בדיקות מאז אותו אולטרסאונד ראשון. היא חשבה שהכל בסדר. אחרי 9 חודשים נולדה לה בת. והבת הזאת נולדה עם תסמונת דאון קשה, עם פיגור שכלי מאוד מאוד מתקדם. ואני לא מאחל לאף אחד כזה ניסיון. באותו זמן היא חשבה, חרב עליי עולמי. זהו, אין לי חיים. אין לי חיים. עכשיו אני משועבדת לילדה, אין לי חיים. אחרי מספר שנים, היא ראתה ברחוב מודעה, הרצאה אוטיסטים. זו הרצאה של אדם בשם רב יהודה סברניק. הוא למעשה פיתח, הביא לארץ, שיטה של תקשור עם האוטיסטים, שנקראת Facilitated Communication. זה תקשור בתמיכה. שיטה שפותחה בארצות הברית, שהיום היא קבילה בבתי משפט בארצות הברית, כעדות לכל דבר. תומכים ביד של האוטיסט, ולומדים את זה כמובן איך תומכים בצורה שאני לא ישפיע על הרצון שלו, אבל למעשה אני שם לוח של אותיות, ובאותו סגנון של סיאנס, כאשר בסיאנס אני מתקשר עם הנשמה, רק אני צריך איזשהו כלי מתווך לצורך העניין, כוס,
ואז אני קורא לנשמה שנמצאת בחדר שתיכנס לכוס, ואז עם תמיכה שלי בכוס, מאוד עדינה, נוגע לא נוגע כזה, הכוס מתחילה לזוז על האותיות, ואני מקבל תשובות מאותה נשמה שאני מתקשר איתה. באותה מידה, אמור, בוא ננסה לתקשר עם הנשמה של אותו אוטיסט, אותה אוטיסטית. אני אשאל אותה שאלות, יהיה לוח של אותיות, מאלף עטף, מ-A עד Z, מספרים, והיא תתחיל להצביע על האותיות, וכך אני אוכל לתקשר איתה. משתמשים כבר בתוכנת מחשב, עם מקלדת, אבל הרעיון הבסיסי, לוח של אותיות, שאלה לאוטיסט, ואז היא מתחילה לתקשר. תופעה מאוד מעניינת, עד כדי כך, שלאחרונה היה אפילו מקרה בארצות הברית, שילד קטן שעבר התעללויות, צרינו הרב קשות, מצד אחד מבני המשפחה, גבו עדות מהילד, כי לא היה מספיק ראיות להפליל את החשוד במעשה, והילד מסר פרטים, סליחה, שאף אחד לא יכל למסור, אף אחד לא ידע, והילד מפגר, הוא לא יכול לדבר, הוא לא מתקשר עם הסביבה. תנסו לדבר איתו, הוא לא מדבר עם אף אחד. רק בצורת התקשור הזאת אפשר לדלות מהם מידע, ופתאום קיבלו את התופעה הזאת כתופעה מדעית כמעט לכל דבר, כמה שהיא שנויה במחלוקת, צריך יותר להעמיק בה, יותר לבדוק בה. בארץ יש כמה כאלה אוטיסטים שמוסרים מסרים, ידיעות גם על העתיד. אולי אני אתייחס קצת בהמשך, עד כמה הדבר הזה אמין, ועד כמה אני באמת צריך להתייחס לזה, כי ודאי משהו מן האמת יש בזה, אם זה 100% אמת או לא, אולי אנחנו לא נוכל לדעת, אבל ודאי שהתופעה הזאת קיימת, כי אותה אישה, שמה שולמית גד, היא הייתה אישה חילונית לכל דבר, מורה במשרד החינוך, תואר שני. והיא לא האמינה בדברים האלה, עד שהבת שלה, ששמה גליה, התחילה למסור לה פרטים מדהימים, למשל, שהיא הגלגול של סבתא שמחה. כל מיני דברים, למשל, שאימא, מה יש לך עכשיו בתיק? היא נותנת לה רשימה שלמה של דברים, מספרת לה כל מיני דברים. דברים שאיך הילדה יודעת לפני כן, לא היה שום דרך לתקשר איתה. למעשה זו תופעה מעניינת, אותה שולמית גד אמרה לי פעם שהיא לא שמה לב למה היא קראה לבת שלה, לבת שלה גליה. אבל הבת אמרה לה משתי סיבות. א', שמחה. זה אותו דבר כמו גילה. וגילה זה גם משום לגלות את השם, גליה. שכביכול היא באה לגלות לה את הקדוש ברוך הוא. עכשיו ראית אותה בעלת תשובה, אבל פעם היא הייתה נראית אחרת. והנקודה הזאת היא למעשה פותח לנו באמת אופקים אחרים לגמרי, ואולי לנקודת מחשבה אחת אחרונה. יש בכל אחד מאיתנו כוחות אדירים. יש לנו נשמה. הנשמה שלנו רוצה לבוא לידי ביטוי, אבל היא צריכה תנאים מינימליים. היא צריכה קרקע פוריה, היא צריכה חום, היא צריכה אהבה, היא צריכה להאמין בעצמה. היא צריכה אם. כי האם זה הדבר הראשון שהתינוק פוגש בעולמו. אמא צריכה לקחת את זה מאוד מאוד לתשומת ליבה לפני שהיא מביאה ילדים לעולם, אני חושב. כי היא היחצנית של העולם כלפי הילד שלה. יש דבר שנקרא גרסא דינקותא. מה זאת אומרת גרסא דינקותא? הדבר הראשון שהילד לומד הוא דבר שהכי הרבה נחקק בו. הוא לא ישכח את זה לעולם. יש מושגים ברחוב, הראשון, הראשונה, כל מיני מושגים כאלה שהדבר הראשון תמיד נחקק מאוד מאוד בזיכרון. כי כשאני בא לכתוב על דף חלק, אז הכתיבה הראשונית, אפילו אם אני מחוק אותה, היא תמיד תישאר, הרושם יישאר. ולכן, הילד בא לאוויר העולם, הוא לא מכיר את העולם. פעם ראשונה שהוא הגיע לכאן, באופן כללי, לא זוכר מה הגלגול הקודם. ואז הייצור הראשון שפוגש זה אימא שלו. היא כביכול אומרת לו, שלום, נעים מאוד, באת לעולם, אני עכשיו ללכת להכיר את העולם, בוא תראה, יש ככה וככה וככה. ולכן, לילד, מה שהוא צריך הכי הרבה, זה חום של אימא. נקרא לזה סביבה תומכת, אהבה. אמא לא צריכה אפילו לדבר. צריכה שאפילו הוא בוחר רק להרים אותו ככה ולקח אותו לידיים והוא נרגע. למה כשאני מרגיש בידיים של אמא, אני מרגיש אווירה חמה, אני מרגיש סביבה טובה, אז יש לי כוח לצמוח, כוח לגדול. לכן אם ואמון זה אותו רעיון. למה? כי למשל במגילת אסתר כתוב שאסתר המלכה הייתה יתומה מאב ובן, ומי שגידל אותה היה מרדכי דודה. ושם כתוב, והיא מרדכי אומן את הדסה, בת הדודו. מה זה אומן? כאשר ילד נולד למשפחה אולי לא טובה, או אם אפשר להגדיר כזה דבר, אז שולחים אותו למשפחה אומנת. למה? שהיא למצאת, תן לו את הסביבה שהוא צריך. הוא צריך את האמונה. אמונה זה דבר בסיסי ביותר שאדם צריך. כדי לצמוח, כדי לגדול. כדי לעבור את כל הקשיים של החיים ולמעשה להחזיק מעמד ולפתח את הכוחות שיש בו.
כי ביהדות נשמה ואמונה זה אחד. זה הדבר הבסיסי ביותר, העמוק ביותר שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, עם כל העטיפות והקליפות שנוספו עם הזמן. נכן? כדי להגיע לנקודה הזאת, אני צריך את אדם אמיתי. אני צריך לתת לעצמי את הסביבה התומכת שיש איתי מישהו. לכן יהודי צריך לזכור את זה, לא משנה איפה אני נמצא. יש איתי מישהו. ואלוקים ינסה אותי. כמו המושג הזה של הילד הזה. ילדים ביהדות זה פיקדון. נתנו לך פיקדון? ממנה תשמור עליו. אבל להבדיל, תארו לכם, אדם יש לו כלב, רוצה לטוס לחול. מה הוא עושה עם הכלב? שם אותו בפנסיון או משהו כזה, או יש לו חבר שישים אותו לו. אבל יש פנסיון כלבים, כמו בית מלון כזה לכלבים. כמובן שאם אדם אוהב את הכלב שלו, ידאג שפנסיון יהיה ברמה. אם הכלב מוגבל, צריך וטרינר צמוד, אז הוא ישים עוד יותר לב לאיזה פנסיון הוא שולח אותו. הוא לא ייתן לו ככה כל פנסיון כזה או אחר. הוא יבחר את הפנסיון הטוב ביותר, אם יש לו את האפשרות, לכלב שלו. להבדיל. הקדוש ברוך הוא נתן בידיים שלנו פיקדון, זה ילדים. אם משפחה קיבלה פיקדון כמו ילד כזה, ילד מוגבל, זאת אומרת שהאלוקים ראה שאתם הפנסיון הכי טוב שיכול להיות לילד הזה. אחרת אולי נותן לכם כזה ילד. מעבר לזה, ביהדות יש מושג שאין תכנון ילודה. מה זאת אומרת? זה נושא רגיש, אולי אני לא יכול לדבר עליו בפומבי, אבל באופן כללי, אם הקדוש ברוך הוא נתן לי ילד, אז אני אקח אותו ואני אגדל אותו ואני לא אוהב אותו, קצת קשה לי, איך נצטר כלכלית, איך נצטר... אם הקדוש ברוך הוא חושב שאני מסוגל, הרי שלושה שותפים באדם, אדם לא יכול להביא ילד לבד. שלושה שותפים באדם, אב, אם והקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש פה עוד שותף שזה גם הקדוש ברוך הוא. הוא חייב לעזור לי כמו כל עסק שהשותף השלישי נותן לפחות שליש. אז ביהדות מושג של תכנון ילודה, אין כזה דבר. כמובן שאני לא צריך להשתגע, סך הכל עם אישה ילדה עכשיו, אז אם היא... שוב, אני לא עושה הכללות ושלא יבינו אותי לא נכון ויפסיקו הלכה מתוך השיעור. רק אני אומר שצריך לדעת שבמידה ואישה נכנסה להיריון, אז בתקופת הגמרא, אם אישה הייתה מניקה את הילד שלה, אז 24 חודש היא לא הייתה נכנסת להיריון. ואז מילה היא עוברות שנתיים. עד לילד הבא. היום בדור שלנו זה השתנה. גם אם אישה מניקה, יש אומרים שרק אם באמת תניק נטו, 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 באמת הרבה מאוד פעמים, אז באמת זה יעבוד בצורה הזאת, אבל אם לא אישה יכולה להכנס להיריון, גם אם מניקה. ואז אישה יכולה להכנס להיריון בדחיפות מאוד גדולה, יחסית לבן הראשון. ואז לפעמים זה קשה. אז נגיד שני ילדים, זה לא נורא שלושה, אבל אחרי זה כבר זה נהיה קשה. אם יש סיבה מוצדקת, שרב, מורה הרואה, רואה באמת שהמצב של האישה, פיזית או נפשית, איננו יכול לעמוד בילד, עכשיו לספוג ילד נוסף, אז גם היהדות מורה לנכון להשתמש באמצעים כאלה ואחרים למנוע את ההיריון. כמובן שוב אני מזהיר ואני אומר לא לפסוק הלכות מהשיעור, אלא צריך לשאול רב מובהק איזה אמצעים, מתי, כי יש לנו דברים אחרים שהצניעות יפה להם, אני לא יכול לפרט, אבל המושג של גדולות למשל זה דבר טוב יותר, אבל צריך לדעת מתי ואיך, אבל האדם לא לוקח את החוק, נקרא לזה ככה, לידיים שלו, כי ילדים זה מתנה. ולכן, כאשר רבי מאיר בא לנס, נולדו לו שני בנים, ובשלב מסוים הם נפטרו. זה היה בערב שבת הם נפטרו, זמן קצר לפני שבת. אז אשתו, שראתה שנפטרו הילדים, לא רצתה לספר את זה לבעלה, כי ידע שהוא יצטער. אז היא לא אמרה לו כלום. שהוא שאל אותה, איפה הילדים? אז היא אמרה לו, הלכו לישיבה. היא התכוונה, ישיבה של מעלה. היא לא שקרה. יש כמו שישיבה למטה, יש כמו שישיבה למעלה. אמרה לה, הלכו לישיבה. טוב. הגיע מוצא שבת, צריכה לבשר לו. אז אמרה לו, יש לי שאלה אליך. תגיד לי, בעלי היקר, אם היו נותנים לך פיקדון, למשל, תשמור לי על המשקפיים שלי. ובשלב מסוים, בעל הפיקדון היה מבקש את הפיקדון שלו חזרה. היית נותן לו את הפיקדון או לא? אמר רבי עקיבא, איזה שאלה? זה לא שלי, נתנו לי שמור עליו, שמרתי, אני מחזיר. אמר לו, יופי. הקדוש ברוך הוא נתן לפני מספר שנים ילדים. פיקדון. החליט שהוא רוצה את זה חזרה. הוא לקח את הילדים. ואז הראתה לו את שני הבנים. ואז אמר את הפסוק המפורסם, השם נתן, השם לקח, היא שם השם מבורך. זאת אומרת, אם אדם חי בידיעה, אני אקבל אתגרים בחיים. אני אקבל ניסיונות. למה? כי רק על ידי ניסיונות אני מתאמן ומוציא מהכוח אל הפועל את אותו כוח שיש בנשמה שלי. לחברה האלה נסדק למשהו ואז הנשמה פרצה, אבל בצורה לא פרודוקטיבית, נקרא לזכרה, טוב, נו, אז זוכר מספרים, יפה,
אולי באמת הוא יכול, גם רוני, הבחור הזה באמת גאון, אולי יכול לעבוד בתור ספרן טוב, או אני לא יודע במה, מה הוא יעיל כעיקרון. אבל כל אחד מאיתנו רוצה להוציא מהכוח אל הפועל את הנשמה שיש בו. אז לדעת שהאלוקים ישלח לי ניסיונות. ואם אני אעמוד בניסיונות, אני אגדל. אני אצמח. אברהם אבינו נקרא, אברהם אבינו רק אחרי 10 ניסיונות. אם הוא לא היה עובר את הניסיונות, הוא לא היה נהיה אברהם אבינו, היה עוד איזה אישיות נחמדה, יש שם בהיסטוריה שמי היה מזכיר אותו. רק אחרי 10 ניסיונות. סליחה, דווקא 10. משום שלמות. בניסיון האחרון, וזה הולך ונהיה קשה יותר ויותר, הניסיון הכי קשה, העקדה. אחרי שהוא עובר אותו, אלוקים נותן לו חותמת. טק. אתה ידעתי, כי איש ירא אלוקים אתה. עכשיו עברת את המבחן. לכן, אני אומר לכם, יקיריי, כל אחד מאיתנו יוצא לחיים, והחיים האלה ניסיונות. אבל אם אני אקח את זה כאתגר, לפתח את הכוח הרוחני שבי, לאתגר את האדם שבי, את האני שלי, אז ממילא אני מפתח גם את הכוח הרוחני שבי, את הכוח האלוקי שלי, כי נשמה שנתתה בי טהורה היא חלק אלוק ממעל, אז ממילא היא לא מוגבלת. אבל צריך לפתח אותה, צריך לעמוד בניסיונות. ואולי נקודה אחת תעזור לכם לעשות את זה. לאחרונה נפגשתי בספר, שהוא סיפר שם על שני יהודים, ורבה ווצלר, ניצולי אושוויץ. שני חבר'ה שעברו את כל התקופה של אושוויץ, ברמה הקשה ביותר. אבל בגלל הפזם שלהם באושוויץ, אז נתנו להם להיות הרשמים של המחנה. הם היו חיים על כל הנכנסים, יוצאים, כמה נמצאים, סטטיסטיקות וכן הלאה. הם רצו והחליטו שכיוון שיש להם גישה לכל הרישומים האלה, הם הולכים לגנוב אותם, להעתיק אותם, ולברוח מאושוויץ ולהפיץ את החומר הזה לעולם, שידעו באמת מה מתרחש בתוך המחנות. כי הגרמנים ודאי לא הסכימו להפיץ את זה, ודאי לא גילו את האמת, ודאי הסתימו הרבה יותר מה שהם גילו. ולכן, אותו ורבה ובצלר גנבו, אספו, שמרו, ותכננו בריחה אגדית מאושוויץ. כמעט בלתי אפשרי. למה? אושוויץ, אלו 3 מחנות. בירקנאו לידו, וזה למעשה 3 מחנות שכל מחנה מוקף בטבעת אחת פנימית של גדר מחושמלת עם עמדת צריח של שמירה שיש שם קצין אס-אס עם מכונת ירייה כבדה, כל 10 מטר יש כזה ביטן. הגדר מחושמלת, זו גדר אחת. גדר נוספת כללית סביב כל 3 המחנות, אף היא מאוישת כל 10 מטרים בעמדת שמירה עם מכונת ירייה כבדה ושומר, אבל היא לא מחושמלת. הם חשבו איך אפשר לברוח מאושוויץ. פעם אחת ביום היו חוזרים כל היהודים חזרה למחנה, כי אושוויץ היה מחנה עבודה. בירקנאו היה מחנה השמדה. חוזרים בלילה, כל היהודים מהעבודה. נעשה רישום. אם הרישום היה מתאים למספר היהודים שיצא בבוקר, מה טוב, מה נעים, שבטח הם גם יחד. אבל אם היה חסר יהודי אחד, אז עקה חיפושים במשך 3 ימים. הטבעת החיצונה לא נפתחת עד שמוצאים את הבן אדם הזה, או עד שמגיעים למסקנה שכנראה הוא מת ועבדו עקבותיו. אבל עד שלא מוצאים לכאן או לכאן, הטבעת החיצונות לא משתחררת. אחרי 3 ימים הטבעת משתחררת והכל טוב ויפה. יום אחד בנו באושוויץ איזשהו מחנה קטן שנקרא מקסיקו. לצורך הבנייה הביאו קרשים גדולים מאוד לבניית הצריפים ושמו את הקרשים בין 2 הגדרות באמצע. ורבה ובצר שלנו אמרו, זה ההזדמנות שלנו. למה? בזמן שהיהודים סידרו את הערימות של הקרשים, ורבה ובצלר ביקשו שבונים את הערימות האלו, שמתחת לאחת הערימות ישירו חפירה קטנה, שיהיה מקום מסתור ל2-3 אנשים. זה מה שהם עשו. התחבאו מתחת לעצים, ועליהם הערימו 3 שכבות של עצים, וככה ערימות, ערימות, ערימות. שאף אחד לא האמין שבאחת, מתחת לאחת הערימות, 2 החבר'ה שלנו מתחבאים. הם תכננו, יעברו 3 ימים, התייאשו מאיתנו, אנחנו מזיזים את העצים, בורחים מתחת לגדר, ואנחנו ניצלים. עד כאן, יפה מאוד. הם מחכים 2.5 ימים. פחד, אלפי איש מחפשים אותם, כלבים משוטטים באזור, הם למדו מזה קצין רוסי איך לטשטש את החוש ריח של הכלבים על ידי איזשהו טבק כזה רוסי וקצת נפט, הכלבים לא מריחים אותך. הם פיזרו סביבם, התחבאו, יש להם 3 ימים להחזיק מעמד ואולי הם קצת בדרך לחופש. 2.5 ימים החזיקו, אלפי אנשים חיפשו אותם, מאות כלבים, אף אחד לא מוצא אותם, אף אחד לא חושב שהם מתחת לקרשים, עד שבחצי יום השני, כמובן קרוב לשלישי, עוברים 2 קצינים נאצים ליד ערימות הקרשים. פתאום אחד הקצינים אומר לחבר שלו,
בוא נה, אולי הם מתחבאים מתחת לעצים. אומר לו החבר שלו, מה פתאום? עברו פה מיליון כלבים כמעט, לא ייתכן, כבר מזמן הם מריחים אותם. אומר השני, מה אתה מדבר? אולי יש להם איזה טריק כזה שהם מטשטשים את הריח של הכלבים? בוא נבדוק! תחשבו את ההרגשה של שני החבר'ה שלנו. הלב דופק, איזה פחד! אומר לו, הקצין עזר ואין פה סיכוי. חבל, בוא נמשיך, חבל, יש אוכל וזה, בוא נלך. אומר לו, חבל, בוא נבדוק, שנייה! אתה יודע מה אנחנו נקבל אם אנחנו נמצא אותם? לא יודע מה, בוא ננסה. שלוש שכבות של קרשים. את הראשונה הם מסיתים. החבר'ה שלנו למטה הכנים כבר את הסכינים. מה שיהיה, אנחנו יוצאים, מצטערים עליהם. זה לא יעזור, כי יראו אלינו מכל הכיוונים. לפחות איזושהי נקמה כזאת או אחרת אנחנו נעשה להם. הם מסירים את שכבת העצים השנייה. עוד שכבה אחת מחכה בינם לבין החבר'ה שלנו. הלב דופק. הם באים להסיר את השכבה העליונה. הם מתחילים. פתאום, קריאה, ארוחת ערב. אחד אומר לשני, בוא נלך לאכול, נמשיך אחר כך. לא, עזוב, יש לנו עוד שכבה אחת. תיק תחנו גומרים ולפחות נדע, חבילה אחת גמרנו. לא, עזוב, לא יש לנו אוכל, בוא נלך לאכול. החבר'ה שם למטה צועקים, תאכלו, תאכלו. לפחות משהו, וכמה שלא בכל רם. אבל הם מתלבטים, הקצינים לכאן או לכאן, החבר'ה שלנו כבר לא יודעים מה לעשות, מתפללים, אבל תשלח אותם שיוכלו עד מחר שתקע להם אוכל בגרון. אבל שילחו מפה. אחד אמרנו, לא, שנייה, תעזור לי, אני מסיר, בוא ביחד ש... בוא לאכול, יש לנו כלום. טוב, בוא נלך לאכול. הם הולכים לאכול, החבר'ה שלנו, נשמים לרווחה. ואז רדת החשיכה, הטבעת החיצונה משתחררת, הם באים להזיז את העצים, ואז הם כבר כמעט רגל אחת בחוץ. הם באים להזיז את העצים. אבל העצים, עצים רציניים, קורות עץ שאמור לבנות מהם צריפים. הסירים באושוויץ, הכוח, זה לא היה החלק החזק שלהם, בטח לא, אחרי כמעט שלושה ימים שהם לא אכלו כלום וכמעט לא ישנו. הם באים להזיז את הקרשים ו... לא מצליחים. אין להם כוח, אין להם כוח. מנסים, אין, לא מצליחים. הם מתחילים לקלל את כל העולם. הם אמרו, תראה מה זה, אחרי כל כך הרבה ניסיונות בריחה, כבר עוד רגע אחד אנחנו בחוץ. בסוף תהיה מיטה כזו אכזרית. ברעב, אני לא יודע מה שיגלו אותנו, תראה מה זה, אנחנו יכולים להיות בחוץ, אבל אנחנו לא מצליחים לזה את הקרשים. הם מחליטים בכוחות אחרונים, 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 לעשות שוב פעם. מנסים, מנסים, צריכים קצת לפתוח איזשהו סדק, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. פותחים סדק, משכנים את הראש, הם רזים גם ככה. משתחלים דרך הקרשים, יוצאים, עוברים ליד הגדר החיצונה, חופרים מתחת, יוצאים מתחת לגדר, הם מצליחים לברוח. הם מגיעים שם לאיזשהו משתף פעולה שמבריח אותם מעבר לגבול. הם מפרסמים את הדוח שלהם, דוח מאוד מפורסם שקרא דוח ורבה וויצלר, ב-7 באפריל 1944 הוא התפרסם, דוח שהציל הרבה מאוד מיהודי הונגריה בזכות הידיעות הללו, אבל דבר אחד הם רצו להעביר לעולם. הם אומרים, תראו מה זה. אתם זוכרים את החבר'ה הגרמנים האלה, שני הקצינים? אם הם לא היו מסירים את שתי השכבות העליונות של העצים, הרי בחיים לא היינו יכולים לצאת. אנחנו חשבנו שהם כביכול הרסו לנו את החיים, אנחנו חשבנו כביכול זה הדבר הכי נורא שיש בעולם, למה אתם עושים לנו את זה, אנחנו פה ניקבר. בסוף דווקא הדבר הכי קשה, הכי לא טוב, הכי בעייתי, הוא זה שעזר לנו למעשה לצאת מתוך הבור. הם היו כביכול הקדוש ברוך הוא שלח אותם כשליחים להוציא אותנו מהמצב שבו היינו. לכן יקיריי, כמתנת פרידה, מישהו מאוד ביקש ממני שאני אעביר את זה להלאה, איזשהו סרט ששלחו לי מארצות הברית. נקודה אחת שאולי משותפת לכל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו בפרט עובר קשיים בחיים. תתחזקו בזה שיש לנו נשמה קדושה. תהיו אתם. תנו לנשמה של מה שהיא צריכה. את החום, את האמון, את האמונה. לדעת שאני בן של בורא עולם. יש לי אבא גדול בשמיים שבאמת אכפת לו ממנו. ממני, באמת אוהב אותי. הוא לא רוצה שאני אהיה כמו משה, כמו אברהם, כמו רחלי, כמו צילי, לא אכפת לי איזה שמות כבר יש. הוא רוצה שאני אהיה כמו מי שאני. אני לא צריך לרצות את החברה, אני צריך לרצות אולי את עצמי, ויותר נכון את הקדוש ברוך הוא, שיהיה מבסוט ממני. ואבא תמיד אוהב את הילדים שלו, גם אם הילדים קצת לא הכי מצלחים. אבא זה אבא. רק אני צריך לדעת שאני צריך את החום הטבעי הזה, את האווירה הטובה שרק האמונה האמיתית יכולה לעזור לי לשרוד בקשיים האלה של החיים. זה בפרט.
וזה גם השליחות של כל כולנו פה ביחד, כמשפחה אחת, כמושג של עם יהודי, שלא נאבד את השליחות שלנו, שלא נאבד את האחדותיות שלנו, את המשפחתיות שלנו, את האחווה שלנו, כל אחד באשר הוא, אבל יש משהו אחד שמאחד אותנו, וזה אותה נשמה יהודית שבעצם קוראת לכל אחד מאיתנו, אני פה, אל תשכחו אותי, אל תתעלו ממני. אנחנו פה ביחד, ואם נשאר ביחד, אנחנו נעבור את כל הקשיים של החיים ואת כל הבלבולים שבעצם העולם החיצוני מציב בפנינו. ורק כך, ואולי רק כך, א', אפשר להיות מאושרים, וב', אפשר לצאת מתוך הגלות הנוראית הזאת שהעולם נמצא בכלל, ואנחנו נמצאים בפרט, לתוך עולם אולי אחרת לגמרי. כולם מכירים את הסיפור הזה, אבל אולי כולנו צריכים להתחזק בו, כל אחד באשר הוא. שנר השם נשמת אדם. כמו שראינו, כל אחד מאיתנו כזה נר, שכל מה שהנר דולק, עוד אפשר לתקן. כמו שהבשורה סלנטה, כולם מכירים את הסיפור שיום אחד הלך בשעת לילה מאוחרת, וראה איזשהו סנדלר מתקן את הסנדלים. אמר לו אותו רב, אתה מתקן עד שעה כזאתי? אמר לו אותו סנדלר, כן. כל זמן שהנר דולק, אפשר עוד לתקן. והמציאות היא שהנשמה שלנו זה כזה נר. שכל מה שיש לנו את הנשמה אצלנו, כל מה שהנשמה דולקת, אפשר עוד לתקן. כל אחד במצב שלו. כל אחד בקשיים שלו. אם באמת נתחזק בנקודה הזאת, יש לנו נשמה קדושה. יש לי את האמונה שאני יכול לצאת מכל הצרות שלי. באמת ישועת השם כהרף עין. עכשיו נראה לי קשה, נראה לי בלבולים, נראה לי אני לא יכול לצאת מזה. אנחנו רואים שבעצם הנשמה היא בלתי מוגבלת, יש לה כוחות אדירים. אם אני אעמוד בניסיונות, זה מה שיפתח אותה, זה מה שיבנה אותה. עד שבסופו של דבר גם היא תראה את האור הגדול. כמו שאומרת הגמרא, שההולכים בחושך יראו אור גדול. כל אחד עם החושך שלו, אבל לזכור, תמיד יש אור בקצה המנהרה. השם ייתן לכם כוח, להצליח, להיות מאושרים, למצוא את הפוטנציאל האדיר שיש בכל נשמה מאיתנו. יש לכם בהצלחה ולילה טוב.